one of your books. Oh. Thank you. I have to leave. תראו, זה גם פסל היונים, תראו איזה נחמד. כן, זה באמת. יזוהר לקיה מזירים את נשמת תומר בן מורן ואייל שלח לעולמו. ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מבורך לעולמנו ומיה ברך וישתבח ויתפאר עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. נער עם שאיפות בדרך. אנחנו נלך בדרכך, נעשה מעשים טובים בדרך שלך. לא לוותר, לעשות ולהצליח. ושנזכה להתראות איתך עוד היום, בביאת המשיח. נגיד את הפסוקים. האמת שמאוד רציתי להגיד משהו, לכתוב דברים, אני כל הזמן מנסה לכתוב דברים מאז ההספד בהלוויה, ופשוט לא מצליח לכתוב, אני מרגיש בהכל תקוע. כאילו הכל נמחק לי, אני לא יודע מה להגיד, המילים פשוט לא יוצאות. מאז שתומר הלך, הרבה אנשים שואלים אותי שאלות, איך אתה, מה איתך, איך אתה מרגיש, אתה מעכל, אתה בסדר? ואני גם שואל את עצמי את כל השאלות האלה. כמו שאין לי תשובה טובה לתת לאנשים, אין לי תשובה טובה לתת לעצמי. כי האמת שאני לא יודע איך אני מרגיש. אני לא יודע איך אני. אני מרגיש מנותק כל הזמן. מנותק מזה שאתה לא קיים יותר. מנותק מכל רגש. אני מרגיש שהדבר היחיד שיש לי זה געגוע. אני כל כך מתגעגע אליך, תומר. כל יום כשאני שוכב במיטה, אני פשוט מחכה שאתה תיכנס לי לחדר ותציק לי. אחרי 2 דקות ימאס לי, ואז אני אגיד לך לעוף לי מהחדר, ואתה תגיד לי שמשעמם לך, ותהיה גבר, אז בוא לסיבוב. אני מת לעשות איתך סיבוב, תומר, מת, ולא מצליח להקל את זה שזה לא יקרה יותר. כי זה לא מתעכל לי שאתה לא איתי יותר, שאנחנו לא ביחד יותר. יצא לי לחשוב, וכנראה שחודש זה הכי הרבה זמן שלא ראיתי אותך. כי תמיד היינו ביחד. כל ערב, כל כמה ימים, גג כל שבוע, זה תמיד היה מסתכם בזה שאתה בא ומציק לי קצת, אני בא להתעצבן עליך, ואז אנחנו הולכים לעשות משהו. יצא לי להגיד למישהו ש30 יום זה מלא. כי אני לא חושב שבחיים היה לי משבר אמיתי שנמשך יותר מ30 יום. מאז שהלכת אני קורא המון וחושב המון על איך להתמודד עם זה. באימונים בכושר קרבי תמיד היו אומרים לנו איזה משפט קיבצי כזה, שהכאב הוא רגעי אבל התהילה היא לנצח. זה באמת קצת עובד ככה, כשאתה צריך לדחוף את הגוף לעוד כמה ספרינטים, כי בסוף זה נגמר, בסוף יש קו סיום. אבל תומר, אתה העמדת אותנו בקושי מסוג אחר, קושי שלעולם לא ייגמר.
לכל מקום מרגיש שאני אצטרך לסחוב תיק של 30 קילו על הגב. איך מתמודדים עם מסע כל כך כבד כל החיים? איך מתמודדים עם הגעגוע? איך מעכלים את זה שאתה לא פה יותר? אז גם אני שואל כל מיני שאלות, וגם לי אין ממש תשובות. אני פשוט ממש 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 מתגעגע אליך, תומר. וואלה, הכי יפה שרשמתם, הכי חשוב זה תמיד מעלה חיוך. אפרופו. המדהימים האלה. תכף יבואו בחבורה, צריך להיות איתם עכשיו. רק איתם, לא בנגן. תגיד שתכניסי, לא יראו אותה. עכשיו? כן, בדיוק. צריך? זה לא בדיוק ציפוי, ואני מה זה מבסוטית מהם. מצוין. זו סדרה חדשה שהם גם הביאו בסולטן, יקרה כמובן. ברור. נעשה בחדר של אורי? כן, היה לי.
אתה עם המאסקינג טייפ הזה או השני או זה לא משנה? אז אולי צריך לזה ארגז קטן. זה. די, גמרנו, אני שלחתי, זה לא סטנדרט.
זה אולי הגיהנום הכי גדול שיש. זה שאני כאן עומדת על שתי הרגליים שלי זה נס. לאבד ילד זה לאבד את האדמה מתחת לרגליים, את האמון בעולם, את האמון בערכים שלי, בעצמי. זה הכאב הנורא מכל. ויש המון בהלה. המטפלים אומרים לנו, אתם עדיין בתוך האירוע, זה בסדר שיש בהלה. איבדתי אמון כמעט בכל דבר, מקטן ועד גדול, אבל לא איבדתי את התקווה והרצון להישאר פה עם אבא ומאיה ואורי ואיתכם. וכדי להמשיך, אני נאחזת בדברים הכי קטנים. לקום מהמיטה בבוקר, לצחצח שיניים, לסדר מדיח, לשתות קפה עם אייל. הגוף חלש, חלש, ריקי. אבל אבא ואני עושים הליכה כל יום. לא תמיד מצליחים לחזור הביתה בקלות. אבל פיתחנו שיטה. הולכים רק עד העמוד הבא ואז נראה. עד העץ הבא ואז נראה. אם לא נצליח, נזמין מונית. וככה בשיטה הזאת אנחנו עוברים את הימים. רק את השעה הקרובה. רק עד הצהריים. לא מתכננים כלום. כל תוכנית היא נטל. כל יום נצח. כל לילה גיהנום. במקרר יש עדיין האוכל שלך שכבר עדיף לזרוק. אבל אנחנו משאירים אותו רק עוד יום אחד. בפריזר יש מגירה מלאה בלחמניות קשר שרק אתה אוכל. כל הבגדים ששמת בכביסה כבר קופסו. כשהבנתי מה אני עושה, השארתי כמה תלויים מאחורי הדלת כדי שיהיה לי עוד משהו שלך שצריך לחבץ. המשכורת שכל כך חיכית לה נכנסה והגעת בכוחות עצמך לסכום יפה בחשבון. הטלפון שלך צלצל כמה פעמים לתזכר אותך על שיעור מתמטיקה. עמדתי מעליו, מתקשה לחוות את הצלצול. אני לובשת סוואצ'ר שלך בערב כשקר לי. חבילת בגדים שהזמנת חיכתה לך על המיטה, פתחנו אותה. שתי חולצות טישרט כרגיל הכי יפות, בטעם הכי משובח שלך. האירוע הזה לא היה מתוכנן, זה מתבהר ומתבהר. וכמו שהרב ישראל אמר, זו הייתה רוח רעה. התכנסות אירועים שהתישה אותך. אימפולסיביות, קלות דעת, ולא היה לך מושג מה יהיו ההשלכות. כי אתה בחיים לא היית יכול לראות אותנו ככה. לא הייתה פה תוכנית, ובטח שלא הייתה פה אובדנות. אמא יודעת כשהילד שלה אובדני. אתה ריקי לא היית אדם אובדני. והאירוע הזה היה טעות. בינתיים אגב, ובהקשר ישיר, האזעקות והטילים הפסיקו לעת עתה. אין יותר איתות למקלט, ואתה כל כך חיכית שזה ייגמר. היית מותש, עייף עד העצמות. ילד שלא מקטר אף פעם על כלול, מתחנן, אמא די, אני עייף, מספיק. ובכל התראה הראשון שקם לוודא שכולנו שמענו ואנחנו מוכנים לצאת בזמן. בינתיים כל הילדים חזרו לבית ספר לשגרת היומיום. כמו שאתה, כל המשפחה שלנו, כל כך אהבת את השגרה היומיומית הפשוטה שלנו. ואז גם הגיע הרגע שבו צריך לעשות מצבה. אנחנו שואלים אחד את השני, זה אמיתי? מאיפה? מאיזה כוחות נעשה מצבה? זה אמיתי. זה אמיתי, ואנחנו עושים מצבה. איך כותבים על אבן? גבר, טיגריס, ווינר, חבר נפש, הילד הכי אהוב בעולם, נער מוביל, ספורטאי מלידה, ילד שמילה שלו זה מילה, שעוזר כשמתקשרים אליו, זה שמתקשרים אליו כשקשה, זה שמזהה במסיבה, ילד שהוא לא מכיר, אבל הוא לא בטוב, דואג להחזיר אותו עד הבית, ועוזב רק כשהוא בטוח. ילד שחולה על אחרייני של סבא שלו, שלא עוזב שולחן שישי, עד שהמזלג האחרון במקום. מה נעשה עם ימי שישי, ריקי? ילד שדואג לאמא, ילד שאוהב ללמוד עם אבא במיטה,
ילד שהחיבוק שלו חיבוק מרפא, ילד חרוץ שמעולם לא היינו צריכים להעיר בבוקר, שם שעון, מתעורר, מתארגן, מוכן בזמן, תמיד. רגיש מדי, אמיץ מדי, ילד עם לב ענק, בנוי, עם גוף בנוי לתפארת. ילד של החיים. איך כותבים את כל זה על המצבה? אבא ואני עשינו רשימה של כל הדברים הטובים שיש לנו בחיים. וכשהחושך סוגר עלינו, אנחנו עוברים על הרשימה. אבא כתב החברים של תומר, ואני אמרתי לו, לא, לא החברים של תומר, אני רוצה שם את השמות של כולם. כל ילד וילדה, השם שלכם עוזר לי לנשום. לראות אתכם איתנו, שותפים שלנו, ממשיכים איתנו הלאה בכל כאב הזה. אמרתי לכם פעם קודמת, בכל אחד מכם יש תומר, ואני רוצה לראות שאתם מתפקדים, מתקדמים, ממשיכים לשמוח ולחגוג את החיים שניתנו לכם. זה חשוב לי, זה חשוב לכולנו. תומר איתי שלי, אני עומדת פה על שתי רגליים בכוחות עצמי. זה נס גלוי. ועם הנס הזה אני אמשיך. אני לעולם לא אוסיף להיות אמא שלך. אתה הבן שלי. עד שהיום שלי יגיע. עכשיו אבא ומאיה ואורי ואני יוצאים למסע האבל שלנו. כל אחד מאיתנו יעבור דרך הכאב בקצב שלו, בדרך שלו. אבל אבל זה מסע אישי. עם זאת, כולנו יודעים שיש לנו משפחה שלמה מאחורינו, חברים טובים כמו אחים, וגם אתם, הילדים האלה, אתם איתנו, והקהילה השלמה שמאחורינו. על השאלה מה שלומך או איך את, אני עונה בשתיקה. אז מי שקיבל את השתיקה שלי בוואטסאפ, שיבין. הכאב קשה מנשוא, אבל אני מאמינה שיום אחד, בצד השני של מנהרת החושך האומללה הזאת, תהיה גם שמחה. אנשים רבים שולחים את אהבתם, אנשים רבים מדליקים נרות לעילוי נשמתך, תומר שלי, בבתי כנסת ובכנסיות בכל רחבי העולם. באחד המכתבים שנשלחו קיבלתי טקסט מהספר פו הדוב. זה רגע של פרידה סמלית ומרגשת. כריסטופר רובין עומד לעזוב את יער 100 העצים כדי ללכת לבית הספר, מה שמסמל את סוף תקופת הילדות והמשחקים. הוא מנסה להכין את פו לזמן שהוא כבר לא יוכל להיות שם איתו כל יום, ומעניק לו את המילים האלה כצידה לדרך וכנחמה. אני רוצה להקדיש את הטקסט הזה לכולנו פה. אם אי פעם יגיע מחר שבו לא נהיה ביחד, יש משהו שאתה חייב תמיד לזכור. אתה אמיץ יותר ממה שאתה מאמין, חזק יותר מאיך שאתה נראה, וחכם יותר ממה שאתה חושב. אבל הדבר החשוב ביותר הוא שגם אם אנחנו בנפרד, אני תמיד אהיה איתך. שנלמד אחרי. וואלה, הכי יפה שרשמתם, הכי חשוב זה, תמיד מעלה חיוך.